בהבהלות היום, אחרי המדוזה, הגענו לפרח. אנחנו רוצים לדבר עכשיו על נושא מאוד חשוב ואולי לא כל כך מוכר. הוא נראה תמים ופרחיו צבעוניים ויפים למראה. ניתן למצוא אותו בגינות הציבוריות בשפע. אבל רק מעטים יודעים שעלול להיות מסוכן, אפילו מאוד מסוכן. הרדוף הנחלים. אנחנו רואים אותו גם, באמת מכירים אותו. זה נראה צמח יפהפה, זה צמח נוי שמופיע כמעט בכל פינה, באמת בגינות ציבוריות, ברחובות, בגני שעשועים, בתי ספר. ממש ממש בכל מקום. אבל אנשים יכולים ממש להגיע למצב מסכן חיים מלגעת בפרח הזה, בצמח הזה. אז נאמר, בוקר טוב לדוקטור דודי פרג, שאתה מנהל היחידה לטיפול נמרץ לב במרכז הרפואי מאיר. בוקר טוב. יופי, אז בוא תבהיל אותנו עוד קצת בבקשה. צריך לשים את הדברים בפרופורציה כמובן, כמו כל דבר. הצמח הזה, הרדוף הנחלים, זה צמח שהוא מוכר כבר עוד מההיסטוריה, אפשר להגיד, כצמח רעיל. אפילו היהדות אסרה על שימוש בצמח הזה לסכך. כנראה מהחלק מזה זה העניין הזה. בצמח, בכל החלקים שלו, אבל בעיקר בעלים ובגבעולים, יש שרף. השרף הזה הוא כמו חלב כזה, והוא החלק הרעיל. יש בו חומר שיש לו השפעות על כמה מערכות בגוף. מה שמעניין הוא זה שיש תרופה שקיימת כבר 60 שנה, אולי אפילו יותר, שנקראת דיגוקסין, תרופה די נפוצה, שהיא בעצם אותו חומר, זה חומר שהוא נפרד, הוא דומה מאוד, הוא קצת שינויים קלים, כי זה חומר סינתטי. רגע, תכף נגיע איך מטפלים באמת. יש לי ילדה קטנה, היא משחקת בגינה, היא עכשיו למדה לגעת בעלים וצמחים, זה זז ומעניין אותה, היא יכולה להיפגע מזה ממש? הרעלה לא נגרמת ממגע, אבל אם היא נגעה בעלים בצמח, ואז הכניסה את זה לפה, אז זה כן יכול להיות. בדרך כלל הרעלות שיהיו רק ממגע, ממה שהן בדרך כלל הרעלות קלות, מכיוון שכמות החומר היא קטנה. הסימנים מופיעים לא מיד, זאת אומרת, זה יכול לקחת כמה שעות עד שהחומר נספג ומתחיל להשפיע. הסימנים הראשונים הם בדרך כלל סימנים של מערכת העיכול. זאת אומרת, בחילות, עקאות, כאבי בטן. אלה הסימנים הראשונים, הם הסימנים היותר קלים דווקא. אחר כך יש סימנים נוירולוגיים, שזה יכול להיות רעד, זה יכול להיות בלבול וירידה בהכרה. אז התופעות שמסכנות את החיים ומהם אפשר למות זה תופעות קרדיאליות, שזה בעיקר הפרעות בקצב של הלב. זאת אומרת, הדופק יכול לרדת מאוד, יכול להיות דופק איטי מאוד, עד אפילו חסימות של הדופק, ומצד שני יכולות להיות הפרעות קצב מהירות שיכולות להביא גם לדום לב ולסכנת זאת אומרת, אז אם הורים או מישהו נוגע בשרף, מכניס אותו בטעות לפה או תואם, ואתה אומר שיש טיפול בעצם, לקחת אותו ישר לבית חולים? כמובן שצריך לקחת קודם כל לבית חולים. אם מגיעים בטווח זמן מהיר, עוד לפני שהחומר נספג, יש דרכים שאפשר לטפל, אולי כדי למנוע בכלל את ההתחלה של ההרעלה. חומרים שסופגים את החומר הזה, ובעצם מונים את הכניסה שלו לגוף. אם כבר יש סימני הרעלה, הטיפול הוא קודם כל בעיקר הוא טיפול תומך והרבה השגחה, לפעמים לא צריך יותר מזה. יש חומר, יש נוגדן, שבעצם הוא מיועד פותח במקור לטיפול בהרעלות מהתרופה שדיברנו עליה שהיא מאוד דומה לחומר הזה ואת הנוגדן הזה אפשר לתת כשיש הרעלה משמעותית הוא בעיקר יעיל נגד התופעות הקרדיאליות, הלבביות אתה יודע מה מדהים אותי, אבל מה מדהים אותי באמת בכל הסיפור הזה? שזה קיים בכל גינה? כי זה באמת פרח יפה, אבל יש עוד פרחים יפים שהם לא רעילים למה בכל למה מקום... כן, למה לא מטפלים בגלל הזה? אנחנו לא שואלים, אתה לא אשם כמובן אבל common sense אין פה, אני לא מבין את זה אני מסכים שבמקומות שיש ילדים רבים אני לא הייתי שם את הצמח הזה דווקא, כן כמה זה קורה? כמה זה שכיח, זה לא דבר, הרעלה קשה היא לא נפוצה, מכיוון שצריך לקחת בסך הכל די הרבה חומר, וזה בדרך כלל מקרה מוות שתוארו, זה מילדים שאכלו הרבה עלים, או מבוגרים שמאיזושהי סיבה עשו חליטת תה דווקא מה... אני היחידה שהראש שלו הולך לאישה שמכינה חליטה להם. מפרח בגינה. בבקשה, הכנתי לך משהו לשתות. רעיון גם את אומרת. ועכשיו אני חושב שמתחת לבית שלי יש לנו גדר חיה יפהפייה של הפרחים הוורודים האלה. זה הכל זה, כי זה פרח כנראה מאוד עמיד, אני מניח, כי כמובן, אף חיה לא תיגע בו, אף אחד לא יקטוף אותו, אף אחד זה, אז הוא גדל לו... אבל כמה יעשו ממנו תה? כן. אולי, כדאי שאני לא אהיה בטוח. טוב, תודה רבה. אחרי שהפחדנו ממדוזות ועכשיו מאחד הפרחים הכי נפוצים בישראל. העיקר שאתה יודע שהשעון הביולוגי שלך אומר לך להתאמן בבוקר. פרפקט, כן. זה מה שחשוב רק. תכף השעה 10 ותכף יהיה כאן את מבזק החדשות. מיד אחריו, לקראת שנת הלימודים, אנחנו נשמע מה המורים מאחלים לעצמם לשנה החדשה, והאם פלפל חריף יכול לעזור לכם לרזות? או, כי צריך קצת חדשות טובות בתוכנית הזאת היום. כבר חוזרים. You know my river, won't about you.